קודם כל, כשאני שומע מושגים כמו מיינסטרים וכולי, אוחזת בי חלחלה. אני לא יודע מה זה המיינסטרים הזה, שהוא המקום הכי נמוך בעולם, כמו ים המוות, שבו מיטות כל האמונות והדעות. הדיון הזה הוא בכל זאת מצחיק, ואולי מדמיע. כי על פי הגדרה ועל פי טבע המציאות, הכובש לא יכול להיות ליברל. חברים, תחשבו על זה, זה הרי אבסורד, זה הרי אבסורד במדרגה ראשונה. מי ששולח ילדים בני 10 וילדות בנות 14 לבית סוהר, לאחר שהם נחקרו באישון לילה, בלי הוריהם ובלי נציגיהם המשפטיים, על פי הגדרה לא יכול להיות ליברל, ואני לא רוצה לשתף איתו פעולה, ואני לא רוצה להיות גם באיזשהו מיינסטרים איתו. אתם לא שומעים את משק כנפיים, כי זה לא הביטוי המתאים לפשיזם, את משק כנפי הפשיזם שהם כבר כאן, ואנחנו שומעים אותם בבירור?